היי חברים, היום נדבר על משקפות, ונתחיל מזה למה לגלוש עם משקף. משקף קודם כל אוטם אותנו מכל הכיוונים כנגד קרינה, בניגוד למשקפי שמש שנשארים פתוחים. משקף הוא גמיש, אפשר ליפול עליו חס וחלילה ולא להיפצע כמו משקפי שמש, ולרוב משקף, אפילו אם הוא טוב ויקר, עולה פחות ממשקפי השמש שלכם. מה הופך משקף למשקף טוב? ובכן, בשנים האחרונות כל החברות עושות את אותו רעיון, הגדלת שדה הראייה בעצם, על ידי הגדלת המשקף עצמו, העדשה, ללא מסגרת. העדשה כזו מאפשרת לנו לראות טוב יותר לצדדים, חשוב מאוד לגולשי סקי שלא רואים כל כך טוב אחורה, וחשוב גם לכל גולשי הסנובורד שרוצים לראות טוב בצורה היקפית, גם כשהם באוויר וגם כשהם גולשים מהר על המסלול. העדשה היא כמורה, אפשר לראות את זה כאן, שהעדשה היא כמורה. הכימור מצמצם את תופעת הסנבור מהשמש, מגדיל את הנפח הפנימי שבתוך המשקף לצמצום תופעת העדים, ומאפשר גם שדה ראייה רחב יותר או גדול יותר, למעלה ולמטה. בכל המשקפות המודרניות אין עדים, הן עשויות מעדשה כפולה, והעדשה באה בצבעים שונים על פי תנאי מזג האוויר. זו עדשה כתומה, שתתאים לרוב לתנאים שאין בהם שמש חזקה, והיא עדשה הזולה ביותר. לעומת זאת, אם נרצה לגלוש בתנאי שמש בימים יפים, נעדיף משקף שהעדשה שלו כהה יותר, או עדשת מראה, שבה בעצם החסימה מהאור היא גבוהה יותר, לא מסתנוורים בכלל, אבל כזכור לא כל כך נראה טוב כאשר השמש איננה או התנאים הם אפורים, לכן האידיאל הוא בעצם לקנות משקף שבא מראש עם שתי עדשות, עדשת מראה לימים של שמש ועדשה כתומה להחלפה לימים שאין שמש. המשקפים המתקדמים ביותר היום בשוק הם אלה שמגיעים עדשה פוטוכרומית, זוהי עדשה שכרגע היא בלעדית לאוטוף, שמשנה את הגוון שלה לפי האור, היא נהיית כהה יותר או בהירה יותר בהתאם למצב מזג האוויר. זוהי עדשה שאינה דורשת החלפה כאמור, באוטוף היא מגיעה גדולה ככל הניתן עם שטח ראייה רחב במיוחד. אוטוף מחזיקים גם בשיא העולמי נגד עדים, זה משקפות שאין בהם עדים לעולם, מומלצות מאוד לכל מי שמחפש את המשקף האולטימטיבי, מתאים גם אפילו לחובשי משקפיים. אז כשאתם באים לקנות משקף, חשוב מאוד לבחור משקף שייתן תשובה למה שאתם רוצים, דהיינו איזה מזג אוויר אתם רוצים לגלוש ולראות טוב יותר. משקף זו בטיחות, משקף גם מגן על העיניים שלכם, אבל גם יכול לעשות יום רע ליום טוב, כי פשוט תראו יותר טוב. כמו תמיד, אופטיס עושה מאמץ גדול מאוד להביא לכם את מוצרי העונה החדשה במחירים תואמים את חול, זולים אפילו יותר. תבדקו אותנו, תעשו השוואות. מהפכת המילקי מתחילה באופטיס.